לקיר הוא יודע כבר או שעוד לא? פורבר לבן רואה. זה הרובוט. קשה לו. כן, אתה רב. הולך קצת אחורה. הולך קצת אחורה. שילך קצת אחורה? כן, זה יהיה טוב. הוא תכף יתקן את עצמו. הוא ניסה לתלוש שם את הסלוטייפ. שם זה אבסל. או לא, כל טוב. תראו, מתקן את עצמו, יופי, כאילו. חסל מרבה, אבל הוא... כמו מגלב, אחי, צ'יינד, אחי, כמעט. כמו סרסרות מאוד. בלי רנדום, בלי כלום. עכשיו רק פונקציה, search for ball, do it faster, אז שיתחיל לתקתק את כל הכתורים פה. הוא נשא והוא ראה, כן, הוא ראה ראשון. נראה לי זה טוב. אפשר לתקן את זה, זה צריך לעבוד פחות טוב. אבל למה זה לא יעבוד? למה?